רבותיי, הדור שלנו נמצא במציאות לא פשוטה, כי הנה החושך יחסי ארץ וערפי לאומים. יש המון המון חושך בחוץ, חושך רוחני. איך אפשר להחזיק מעמד בחושך הרוחני הזה? באים חכמים ומגלים לנו סוד. בא אברהם אבינו ומגלה לנו סוד. הקדוש ברוך הוא מלמד את אברהם אבינו מה טוב ומה רע, מה כדאי ומה לא כדאי. כל זמן שאברהם אבינו מחובר ללוט, שהיה האחיין שלו, השכינה, רבותיי, פורשת מאברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא, שהיה מדבר עם אברהם, שאמר לאברהם אבינו, לך לך, מארצך, ממולדתך, מבית אביך, פתאום נעצר. למה? כל זמן שאברהם קשור ללוט, הדיבור פורש ממנו. מתי הקדוש ברוך הוא חוזר ומתגלה? ויאמר השם אל אברהם, מתי? אחרי היפרד לוט מעליו. זאת אומרת, אחרי שאברהם אבינו מתנתק מהחברה הרעה, מתנתק מלוט וחבריו, אז הוא זוכה שהשכינה שורה עליו. רוצים טיפ נפלא? רוצים להצליח להחזיק מעמד גם בגאולה וגם לפני הגאולה? תקשיבו לי טוב רבותיי, יש לכם חברים רעים, חברים מקולקלים, רבותיי, תנסו לקרב אותם. אם אתם רואים שזה לא הולך והם משפיעים עליכם במקום שאתם תשפיעו עליהם, רבותיי, back off, תתרחקו קצת, קצת דיסטנס. למה רבותיי? ממי לומדים את זה רבותיי? שרה אימנו. אברהם אבינו היה רחמן. אברהם אבינו שהיה אהובו של הקדוש ברוך הוא, היחיד שהקדוש ברוך הוא אומר עליו אוהבי, למרות שהקדוש ברוך הוא אהב אותו מאוד, והוא אהב את הקדוש ברוך הוא מאוד, כל זמן שהוא היה עם חברים רעים, הקדוש ברוך הוא מתרחק. אצל הקדוש ברוך הוא רבותיי, אין דבר כזה איפה ואיפה. אתה קרוב לחבר רע? בק אוף. שרה אימנו רבותיי, אומרת לאברהם, אברהם, תראה מה קרה, הבן של הגר, ישמעאל, תראה מה הוא עושה. אומר אברהם, אבינו, מה כל כך רע בישמעאל? הנה, לא, אני לא מוכנה שהוא ישחק עם הבן שלי, אבל הוא בסך הכל מצחק. אין מצחק, אין צחוקים. שרה אימנו רואה כמה צעדים קדימה. שרה אימנו מבינה שגם שהילדים קטנים, יש השפעות לכל המעשים. כל דבר קטן שהילדים הקטנים עושים, יש לו השפעות לעתיד. ולכן שרה לא רוצה שיצחק יהיה קרוב לישמעאל, כי אם יצחק יהיה קרוב לישמעאל, בסוף הוא יתקלקל. לכן אומרת שרה אימנו לאברהם אבינו, לא יירש בן האמה הזו עם בני. והקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, שאברהם אבינו מפקפק, אבל זה גם הבן שלי, אני גם אוהב אותו. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה. תשמע לשרה. אמא יודעת, לאמא יש אינטואיציה, עם איזה חברים לתת לילד להסתובב, עם איזה חברים לא לתת לילד להסתובב. וגם אנחנו, גם אנחנו צריכים לשמוע על האימהות, לשמוע את הקול של שרה מהדהד לנו באוזניים ואומר, לא יירש בן האמה הזו עם בני, להתרחק מחברים רעים. יש לכם איזה ישמעאל בחבר'ה? בק אוף. יש לכם אדם שמחלל שבת? קצת בק אוף. לקרב אותו, לאהוב אותו, אבל לא להידבק אליו. רבותיי, כשאנחנו נדבקים לחברים רעים, אמור לי מי חבריך ואומר לך מי אתה. אז מה עושים? מתפללים עליהם, אוהבים אותם, לא בזים להם, לא מקללים אותם, לא פוגעים בהם, אבל בק אוף. תתרחקו קצת, תתחברו לחברים טובים, תלכו למסגרות טובות, שבתות בישיבה, שבתות במדרשה, תטעמו טעם של קדושה, טעם של שירה, ואני מבטיח לכם, הקדוש ברוך הוא יעזור לכם, יהיה לכם ישועות גדולות, ואף אחד לא יצליח להערער אתכם ולבלבל אתכם. כל השאלות של הכפירה זה בגלל חברה רעה, כל הדמיונות של הכפירה בגלל סרטים רעים. תתנתקו מהסרטים הרעים, תתנתקו מהחברים רעים, תתחברו לחברה טובה, יהיה לכם ברכה והצלחה.